ילדים, שלום, מה שלומכם? אתם אוהבים סיפורים? אוהבים להתחפש ולהציג? איזה יופי, גם אני. רוצים להצטרף אליי? קדימה, רוצו לחדר ותביאו תחפושות ואביזרים מכל הסוגים והמינים. ואל תשכחו להביא כמה תחפושות של ילדים מפעם, עם מעילים ומגפיים. תחפושת של אמא ותחפושת של שואב מים עם דליים, ואולי תכינו גם באר מסל, מקרטון או מקערה. עכשיו בואו ונחלק תפקידים. אם אתם קצת ילדים, כל אחד יכול להציג כמה דמויות. לסיפור שנספר עוד מעט, אנחנו צריכים אמא, שואב מים זקן, ילד שקוראים לו ישראל מאיר, ועוד חבורת ילדים שאת השמות שלהם אתם תמציאו. זהו, מוכנים? אז קדימה, בואו נתחיל. אנחנו נמצאים בעיירה קטנה ברוסיה. חורף עכשיו, קפוא בחוץ, וגם שלג יורד מדי פעם. אבל כמה אפשר להישאר בבית? משעמם לנו, ובכלל, ברוסיה כמעט ובכל החורף יורד שלג וקפוא. כל אחד מכם יוצא עכשיו מהבית, מחפש חברים, אפשר גם לדפוק אצל השכנים, עד שתהיה לכם חבורה גדולה למשחקים. אבל מה נשחק עכשיו? יש לכם רעיונות? יש לי גם רעיון. אולי נשחק תופסת שלג? מי שהתופס הצליח לפגוע בו ולקלוע בגב שלו, כדור שלג תפוס. עכשיו הוא, התופס, וצריך לקלוע כדור שלג בילד אחר. 1, 2, 3, רוצו, בואו נשחק. אתם יכולים גם לקחת כדור קטן ורך, או כוס חד פעמית במקום כדור שלג. איזה כיף! הריצה גם מחממת אותנו, ככה אנחנו לא מרגישים את הקור. אוי, שימון נפל והתגלגל על השלג. גם אני, וגם דוד. איזה זרוקים, זה כיף. אולי נשחק בגלגולים על השלג? אוי, אבל עכשיו נרטבו לי הבגדים וקר לי. מה, גם לכם? טוב, אז מה נעשה? יש למישהו רעיון? אולי לשמואל יש רעיון? או לאהרון? אולי לך ישראל מאיר? עכשיו, שואב המים צריך להתחיל להתקדם לאט לאט לכיוון הילדים, ולהנח בקול על העבודה הקשה. היי, תראו מי זה מתקרב, שואב המים הזקן, איך הוא מתנדנד, בואו נעשה הררב. עכשיו כולם מתנדנדים והולכים כמו השואב מים. פתאום ישראל מאיר נעצר ומפסיק להתנדנד, והוא חושב לעצמו, אוי, זה לא יפה, אבל לא נעים לי. כל הילדים יצחקו עליי שאני סתם פחדן, אבל שואב המים בטח כל כך נעלב. אני לא יודע מה לעשות. שואב המים צריך להגיע לבאר ולהניח את הדליים ליד הבאר כשהם הפוכים. ראיתם איך שואב המים מניח את הדליים? הוא מניח אותם הפוך. למה הוא לא מניח אותם ישר? אני יודעת למה. זה בגלל שאם הדליים יהיו מונחים ישר, אז ירד עליהם שלג וגשם בלילה, והכל יקפא, ויהיה קרח, ואז בבוקר יהיה לו עבודה קשה. הוא לא יצליח להוציא את הקרח, ואיך הוא יצליח למלא מים בדליים? טוב, יש לי רעיון. מה זה רעיון? רוצים משהו כיף ומצחיק שנעשה? בואו נהפוך לשואב מים את הדליים, ונמלא אותם במים, וככה זה יקפא, ובבוקר נתחבא ונראה איך השואב מים מתנהג. עכשיו ישראל מאיר צריך להסתכל ולחשוב, זה לא יפה מה שהם עושים. אולי נגיד להם משהו, בוא נגיד בכל משהו, אני מתבייש. טוב, בוא נגיד בכל,
ילדים, אתם לא חושבים שהשואב מים ייפגע? אף אחד לא שומע את ישראל מאיר. כולם באמצע צחוקים, הופכים את הדליים וממלאים אותם במים. תצחקו, איך זה יהיה מה שיהיה מחר. טוב, אוי, מאוחר, תראו עוד מעט כבר ערב. כל אחד עכשיו חוזר לבית שלו. להתראות מחר בבוקר מוקדם, נתחבא פה ונראה מה יהיה. כולם חוזרים לבתים שלהם. גם ישראל מאיר חוזר. הוא לא יודע מה לעשות. זה לא יפה מה שהילדים עשו. אבל אם הוא יהפוך את הדליים בחזרה, אז כולם ידעו שבטח זה הוא עשה, כי הם שמעו אותו בטח שהוא אמר להם לא לעשות. ואז הם לא יהיו חברים שלו. מה הוא יעשה? טוב, הוא מקווה שאולי איזה מבוגר יבוא ויהפוך את הדליים, וככה השואב מים לא יצטרך לסבול בבוקר. ישראל מאיר גם הלך לבית שלו לישון. בבוקר כמעט כל הילדים הצליחו לקום מוקדם. ולהתחבות. תתחבו מאחורה, אולי מאחורי הספה, אולי מתחת לשולחן, ותציצו איך השואב מים מגיע. השואב מים צריך להתנדנד ולהגיע להניח על העבודה הקשה. ואז פתאום להיבהל. אוי, מה זה פה? למה הדליים במצב הרגיל שלהם? למה הם לא הפוכים? אוי, הדליים התמלאו בקרח. אוי, איזה עבודה קשה. אוי, השואב מים צריך לנסות לשבור את הקרח. חזק. אוי, בום. לפה, לכאן. איזה עבודה. וואי, כבר הוא יכל להספיק. לחלק כבר ל3 בתים מים. ולחזור לבאר. למלות עוד פעם מים. סוף סוף הוא הצליח לשבור את כל הקרח. השואב מים עכשיו לוקח את הדליים עם המים ונאנח. קשה. אוי, קשה לו. הולך, מתחיל לחלק מים. האימהות בבתים כועסות עליו, למה הוא הביא כל כך מאוחר את המים? הם כבר רצו להכין שתייה והיו צריכות את זה לבישולים. טוב, בסדר. הילדים במחבות צוחקים. בשקט, שהשואב מים לא ישמע. הם מתכננים. טוב, היום נעשה את זה עוד פעם. אתם יכולים להחליט אם ישראל מאיר היה בבוקר עם הילדים שהתחבא, או שלא. זהו, כל הילדים הולכים לבית ספר. צהריים. עוד פעם הילדים רוצים לשחק. בואו תשחקו. מה אתם רוצים לשחק עכשיו? מחבואים? עוד פעם תופסת שלג? גלגולים? משהו אחר? תשחקו, תציגו, תמציאו משהו, כל מיני מריבות שקורה לילדים, אולי סיפורים שהם מספרים אחד לשני. ותכנונים. הילדים מחליטים, יאללה, היום עוד פעם נעשה את זה. עוד פעם נהפוך לשואב מים את הדלי. בואו נחכה שהוא יגיע. נתחבא אבל שהוא לא ידע שאנחנו שמים לב שהוא מגיע, כדי שלא ינחש מי הופך לו את הדליים. הילדים מתחבאים כשמתקרב הערב. השואב מים מתקרב, מתבדנד עם הדליים. ישראל מאיר עם הילדים, והוא לא יודע מה הוא יעשה. מה עוד פעם השואב מים מצטער כל כך? זה ממש לא יפה מה שהילדים עושים. וזה בן אדם מבוגר שצריך לכבד אותו. בכלל זה צער. זה צער גם לאנשים שמקבלים את המים מאוחר. זה מעשה ממש לא יפה. אבל מה הוא יעשה? החברים ילגו לו. הוא רוצה להיות עם כל החברים. מה הוא יעשה? הוא לא יודע. הוא מסתכל. טוב, יש לו רעיון. טוב, בסדר, הוא יצטרף עכשיו לילדים. בשקט, הוא לא יהפוך את הדליים, אבל הוא רק יצטרף. השואב מים מגיע, מתנדנד, נאנח, הופך את הדליים, וחוזר לבית שלו. עכשיו הילדים יוצאים מהמחבוא, והופכים לו את הדליים. תמלאו במים, ותצחקו. עכשיו תיפרדו, כל אחד ילך לבית שלו לישון, שתצליחו לקום מוקדם לראות איך השואב מים צריך לשבור את הקרח. גם ישראל מאיר הולך לבית שלו. אמא שלו מקבלת את פניו.
ישראל מאיר, אתה רוצה לאכול? כן, הוא רוצה. ישראל מאיר עכשיו יאכל, וכל הזמן יציץ מהחלון לראות שאין ילדים משחקים עדיין בחוץ, ואין גם אנשים. יופי, הוא רואה עכשיו שאין אף אחד. אמא, הוא מבקש מאמא, אמא, אני יכול לצאת רגע החוצה? אמא שלו צריכה ממש לא להבין. מה ישראל מאיר רוצה לעשות בשעה כזאת מאוחרת? טוב, אבל הילד שלה בדרך כלל מתנהג ממש בסדר. היא מסכימה לו. לקצת זמן, רק ל5 דקות ותחזור. בסדר אמא. ישראל מאיר רץ לבאר והופך את הדליים כדי לשפוך מהם. אוי, כל כך קפוא בחוץ שכבר התחיל להיות קרח. ישראל מאיר מנסה לשבור קצת מפה ומשם. יופי, זה יחסית בקלות, כי רק עבר שעה אחת. ברוך השם, העיקר שלא תהיה עבודה קשה מחר לשואב מים. הוא כל כך קשה לו, הוא זקן ומבוגר, והוא צריך לפרנס את הבית שלו. ישראל מאיר חוזר לבית, קצת רטוב. אמא שלו צריכה לשאול אותו למה הוא רטוב, אבל הוא לא עונה. הוא אומר, סתם נרטבתי, נפלתי, לא יודע, מהשלג. אמא שלו לא שואלת אותו עוד שאלות, ואומרת לו להחליף בגדים וללכת לישון. בבוקר הילדים מתחבאים, ומחכים שהשואב מים מגיע. פתאום הם רואים אותו מתקרב, נאנח, ומציצים לדבר, ורואים שהדליים הפוכים בחזרה. מישהו הפך אותם ושפך את המים. השואב מים מגיע, שמח, יופי, היום לא הפכו לו את הדליים, היום הוא יוכל ללכת לעבודה מוקדם. יופי. השואב מים עכשיו ממלא את הדליים במים מהבאר, ומתחיל לעבור בין הבתים לחלק. אתם יכולים לעשות את זה גם יותר מעניין כשאתם מציגים בפעם השנייה, או כבר עכשיו לעצור ולהציג כמה ימים שישראל מאיר מתלבטים להפוך את הדליים או לא, והשואב מים נאנח כל יום מחדש, ואז אחרי זה הוא ממש מופתע פתאום בוקר אחד שהפעם הדליים כבר לא הפוכים. הילדים לא מבינים מי זה הפך לנו. טוב, לא נורא, היום נעשה עוד פעם את זה ונקווה שלא יהפכו. אולי זה חתולה הפכה את הדליים בחזרה, אולי זה איזה מישהו מבוגר שעבר ליד. בצהריים, תבואו בצהריים ותצחקו עוד פעם, ועוד פעם תהפכו לשואב מים את הדליים אחרי שהוא הולך. וישראל מאיר ילך לבית שלו ויוכל, יחכה שכל הילדים ייעלמו, ואז הוא יצא ועוד פעם ישבור את הקרח מחדש, ושהדליים יהיו מונחים הפוכים, כדי שלא יהיה עבודה קשה לשואב מים בבוקר. ובבוקר השני שוב פעם הילדים מתחבאים, ורואים שהדליים הפוכים, ולשואב מים אין הרבה עבודה. טוב, אוי, פתאום תחשבו לעצמכם, תראו איך השואב מים שמח עכשיו, איך הוא הולך בקלות לעבודה. יש לו כוחות, לא היה לו עבודה קשה לפני שהוא התחיל. הוא הצליח לסיים מוקדם לחלק לכולם. וואו, אולי מה שעשינו לא היה לו יפה. צריך לבקש מהשואב מים סליחה, אבל אנחנו מתביישים. טוב, בואו נלך לבקש מהשואב מים. עכשיו תלכו, תבקשו, תתפייסו, תתחרטו על המעשה, אולי תתכננו איך תוכלו לעזור לשואב מים הזקן בעבודה הקשה שלו. אפשר הרבה דברים לעשות. יופי, גמרתם להציג? אתם יודעים ילדים שהסיפור הזה שהצגנו עכשיו ביחד זה סיפור שהיה באמת? אני לא יודעת מה היה השמות של כל שאר הילדים, אבל היה ילד אחד שקראו לו ישראל מאיר, והילד הזה באמת שיחק עם הילדים, ובהתחלה פחד להפוך את הדליים, אבל בסוף הוא התגבר, כי הוא רצה לעזור לשואב מים. אתם יודעים שהילד הזה מאוד אהב לעזור לאחרים, מאוד היה קשה לו לראות בצער של אחרים, מאוד היה קשה לו גם לראות שמדברים רע על האנשים, מדברים רע על החברים. הילד הזה גדל, הוא אהב גם ללמוד הרבה תורה, הוא התקדם בהרבה דברים. כשהוא גדל,
הוא החליט לכתוב ספר עם הלכות, מה מותר לדבר, מה אסור לדבר, איך לדבר רק טוב, ואיך לא לדבר רע על החברים, לפי ההלכות שחז"ל קבעו. לספר הזה הוא קרא חפץ חיים. למה חפץ חיים? כי מי שרוצה שיהיה חיים טובים, צריך לשמור על הלשון שלו, מדבר רק טוב. אתם מכירים בכלל את החפץ חיים? שמעתם עליו? אתם יודעים שהשם שלו זה רבי ישראל מאיר, הכהן מרדין? כן, הילד ישראל מאיר גדל והפך לצדיק כל כך גדול ומפורסם. גם כל אחד מאיתנו יכול, כל ילד שמתגבר לפעמים, שהוא רואה שמעלבים את החבר שלו, ואומר לחברים אחרים להפסיק, שאולי עוזר לאמא, שעושה מצוות, שדואג לאחים שלו. כל ילד כזה גם יכול להיות צדיק גדול. אתם כולכם ילדים צדיקים, נפלאים. כל דבר שאתם עושים, שאתם אומרים שלום למישהו ברחוב, וזה משמח אותו, אתם יודעים כמה נחת רוח זה עושה להשם? כמה מלאכים זה בורא? אז קדימה ילדים, בואו נמשיך במצוות. ילדים, נהניתם להציג? אתם יודעים שאפשר לשכלל עוד יותר את הסיפור? עכשיו תחברו את המחשב עוד מעט, ותוכלו להציג עוד פעם, הפעם יותר טוב כי אתם מכירים כבר את הסיפור. תתאמנו כמה פעמים, ואז תוכלו לצלם את עצמכם מציגים, או להדביק את התמונות אחרי שתפתחו אותם, ויהיה לכם ספר או סיפור על פלקט, או שתקליטו את עצמכם גם מציגים, ויהיה לכם סרט או מצגת או קלטת. אתם יכולים לעשות הרבה דברים. אתם יכולים גם לקחת סיפורים אחרים שאתם מכירים, סיפורים שאתם אוהבים, אולי להמציא גם סיפורים, ולארגן הצגות, להתאמן, לצלם, להקליט. אפשר לעשות מלא דברים, אפשר להמציא הרבה דברים. אז קדימה ילדים, להצגות ולסיפורים. ילדים, שלום, מה שלומכם? אתם אוהבים סיפורים? אוהבים להתחפש ולהציג? איזה יופי, גם אני. רוצים להצטרף אליי? קדימה, רוצו לחדר ותביאו תחפושות.